זה מקום כזה שנותן לך לחשוב מה אתה עושה בשביל ארץ ישראל ועם ישראל. ממש כל הזמן שאני חושבת על זה, אני ממש שמחה שהכרתי כל אחת ואחת מהם, שזה המשך טבעי להתפתחות שלי האישית בחיים. כפר איילות הצטרף לעשייה בגבעה לפני כחצי שנה. הכפר, שהוא בעצם בית אחד גדול, מכיל 12 בנות הנותנות שעות התנדבות שבועיות לקהילת רכס גבעות איתמר וחיות בקומונה משותפת. זה בא מתוך ציונות אמיתית של הבנות וראיית הצרכים של מקום שהוא מקום חשוב מאוד בארץ ישראל ויש בו הרבה צורך לעשייה. גם לה לשים סלט, את רוצה סלט עדן? אז נשים לך גם סלט. קושקוש טעים? כל בת מהכפר תורמת באחד ממוקדי העשייה ברחבי רכס גבעות איתמר, המכיל כ-150 תושבים ב6 גבעות שונות. אולפן לעולים חדשים, מרכזים פעילים לילדים, חונכויות וסיוע למשפחות רווחה. גבעה שהקימו אותה, היא הייתה קטנה ממש, היו גרים באוטו בהתחלה, ואחרי זה עברו לגור בקרוונים. גבעה 777 היא גבעה ליד איתמר שבשומרון. הגבעה צופה אל שלושת הימים, ים תיכון, ים כנרת וים המלח. הגבעה רחוקה 20 קילומטר ממכולת, והיא מקום בו החשמל, המים והכביש עדיין אינם דברים המובנים מאליהם. גבעה מעורבת, דתיים חילונים וכל מה שנמצא על הרצף שבין לבין, מאופיינת בקהילה מאוד חמה, מאוד פתוחה, אנשים מאוד טובים. בנות כפר איילות מגיעות מכל רחבי הארץ, מבאר שבע, דרך חברון ועד בת ים וחולון. הבנות, סטודנטיות במוסדות אקדמיים שונים, בחרו בחיים סטודנטיאליים שאינם ללמוד בשביל לעבוד ולעבוד בשביל ללמוד, אלא בחרו ליצור ולעשות למען משהו גדול מהן.